אורם למפייר לילין משתלווין דיינה לשווק לילין לטאו על הדז גאווז בפיהו זה נושו אמר שטייס אגדמק מריח וסוזרח המלין מריח רחמי כלעלם שיחם לרמים רעמק מרניון בייך לפנו שזן לנטבע ברגי גזעה וריאזן מפריהן לן מן אורחת פוגדנק אלעד נטייו פולחן קרמה רוחנה עמהנון דיומה כולב קרמה חפלח עם סולסה חכימה סהנין דנהר למפדין משחד רחמי עם הן נעול לגן נורא ביום מפייך בסוגד רחמי